מסכת שבת בדף פחת עמוד א', דורשת הגמרא על הפסוק והתייצבו בתחתית ההר. הפשט של הפסוק בא לתאר שאת עם ישראל היו נעמדים על ההר, בסמוך להר. אבל המדרש מלמד שישראל היו על ההר, במעמד הר סיני, ההר היה מעליהם, וישראל היו מתחת להר. פסוק אומר, מלמד שקפה עליהם ההר כגיגית. זה לשון הגמרא. ידוע לנו בגמרא, תכף נראה איפה הגמרא הזאת נמצאת, שיש סוד מיוחד שעם ישראל לקח מהמלאכים. כתוב על המלאכים גיבורי כוח. גיבורי כוח נקראו המלאכים. עושה דברו, לשמוע בכל דבר. גיבורי כוח, עושה דברו, הם עושים. אחרי שהם עושים, הם שומעים את הדבר. אומרים חז"ל, ישראל נבשלו למלאכים, שהם עושים, ואחרי זה שומעים. וכך ישראל עשו במעמד הר סיני, שנאמר, כל אשר יאמר השם, נעשה ונשמע. אז רגע, התחלנו בכפיית ההר כגיגית, כהכרח, וסיימנו ונעשה ונשמע, כמו המלאכים שעושים בלי לשאול שאלות. תלמידי חכמים, אתם מורגלים לסתירות ולקושיות שיש. יש לנו גמרא מסכת בבא בתרא בדף ז', שואל לתוספות מגמרא מסכת חולין בק"ט. הים של שלמה כותב שבעלי התוספות לקחו את התלמוד ועשו אותו ככדור. כדור! הכל אורגניזם אחד, יחידה אחת. כל סוגיה, כל שורה בגמרא צריכה להסתדר עם שורה אחרת. אין מצב של קליסטר. רבותיי, שני המקורות האלה זה מקורות שכתובות בתלמוד. הקפלה הגדול, שהם נמצאים באותה מסכת, מסכת שבת. ולא רק זה, זה באותו פרק. ולא רק זה, זה באותו דף. ולא רק זה, ותמשיכו אותי, זה באותו עמוד. פלא פלאים. ועל זה הגמרא לא שואלת כלום. אין איזה שאלה בגמרא. כאילו שני הקטעים הללו, הם לא סותרים. זה כתוב בגמרא שהם לא סותרים, כי שני הקטעים כתובים בגמרא, הגמרא לא שואלת. וזה פלא פלאים, פלא גדול. בעלי התוספות התעוררו לשאלה הזאת במקום. אבל כמה מאות שנים לפני כן התעורר לשאלה הזאת אחד האמוראים, אבל משום מה בגמרא לא הביאו את דבריו. מי הוא האמורא הזה? הוא נמצא במדרש תנחום. רבי תנחום. מדרש תנחומה זה ספר שמקבץ בתוכו דברי דבריו של רבי תנחום, רבי תנחום. והוא מעלה את השאלה הזאת על ספר. כיצד ניישב את שני המקורות הללו? מרן הבן איש חי, בספרו המיוחד, אולי לא מספיק ידוע, בן יהוידע, ספר שמסביר את האגדות של חז"ל בצורה מפליאה, וזוכר בזמן שהרב אלישע בשליסקי
המון המון שיעורים שהוא מסר פה, כמעט כל שיעור בן יהוידע. שואל הבן יהוידע את השאלה הזאת, השאלה של התנחומא, אבל הוסיף הבן יהוידע, הבן ישחי, עוד הערה קטנה. הוא שואל כך, כתוב שקפה עליהם ההר כגיגית. מה זאת אומרת כגיגית? זאת אומרת שההר היה בצורה כאורה, כמו הגיגית שיש בתוכה חור כזה פנימה, כך ההר היה על גבי עם ישראל. שואל הבן איש חי, למה גיגית? קפה עליהם את ההר ודי בזה. מה תגיד שלא יברחו? מה תגיד שלא יברחו? שואל הבן איש חי. ההר הולך אחריהם לכל מקום שהם הולכים, מה אתה דואג? לא יהיה להם איפה ללכת. אומר הבן איש חי, מדילה, תירוץ, כמו שמתרץ התנחום. אומר התנחומה, עם ישראל קיבל את התורה, מה שיאמר השם אנחנו עושים, אין בעיה. נעשה ונשמע. את מה אנחנו עושים? את מה שאנחנו שומעים. אנחנו שומעים שצריך לשמור שבת. למה לא? נחמד מאוד לשמור שבת. מה זה אומר? מה כלול בשמירת השבת? מה זה מחייב את היהודי? שבת, במנוחה, בנחת. אומר הבן איש חי, שבת? למדת פעם מלאכה אחת, מילה מתי תוות מלאכה? המשנה בעין ג' אומרת שיש למתי תוות מלאכה, 39 אבות מלאכה. אם יש אבות, למדתם בבבא קמא בתפילת עמוד א', אם יש אבות, אז הוא אומר פה בצדק, אם יש אבות, אז יש תולדות. כמה תולדות יש? כמה תולדות יש? אתה אומר, טוב, כמה תולדות? יש לימדו מירושלמי, תחזיק חזק. אומר הירושלמי, על כל אב מלאכה אחד, יש לו 39 תולדות. כתוב שצריך לשמור שבת, נחמד לו. שבת רגל על רגל, בכיף. אומר הבן איש חי, עם ישראל במעמד הר סיני היה שמח לקיים את התורה שכתובה בלי שום ספק. אבל התורה שבכתב יש עומק. לתורה שבכתב יש תוך. לתורה שבכתב יש מהות. קפה עליהם הר כגיגית. גיגית יש לה עומק, יש לה תוך. אתה לא מסתפק רק במה שכתוב בפסוקים. יש לה פסוקים היקש, יש לה פסוקים גזירה שווה, יש לה פסוקים לימודים נוספים שהופכים את התורה להיות מכמות מסוימת של פסוקים למסכת שלמה. מסכת שבת, 156 דפים. כמה פסוקים בתורה מתארים את השבת? זכור, שמור, נחמד. אומר הבן איש חי, עם ישראל היו מוכנים בשמחה לקבל את התורה שבכתב. אבל לגבי התורה שבעל פה, או על זה היה צריך לחוב. מדייק הבן איש חי, כתוב נעשה ונשמע. מה אנחנו מוכנים לעשות? את מה ששמענו. שמענו פסוקים, מוכנים לקיים. אבל יותר מזה לא. לזה אומר הבן איש חי, היה צריך את הכפייה. ככה מובא בדברי התנחומא, וככה גם מביא הבן איש חי בספרו בן יהוידע. בספרי החסידות מובא תירוץ נוסף. מביאים בספרי החסידות הסבר עמוק יותר במונח כפייה. תסתכל אליי.
המונח כפייה, כפי מה שאנחנו רגילים, זה דוגמה מהחיים שלנו. הנה, היום בבוקר, היה פה חלש מאוד, אז מה צריך לעשות? היה צריך ללכת, לבקש ממישהו שישקיעים, שיעיר את האנשים. כאילו לכפות עליהם, להביא אותם בכוח לבית המדרש או לשיעור. המילה כפייה מצטיירת ומוסברת אצלנו כמשהו נמוך. לא משהו אמיתי, משהו טהור, משהו שהוא בא בדיעבד, בוא לך תחיל. בספרי החסידות יש משמעות שהמילה כפייה היא במשמעות אחרת, לא כפי מה שאנחנו מורכנים. בוא ניתן דוגמה. שני בחורים יושבים בסדר בוקר, מתחילים לדון בסוגיה, מתחילים לברר. איזה סוגיה? כל אחד לא מנסה את החדר. תקפו כהן. מוציאים מידו או לא מוציאים מידו? יש מקום לדון. אולי במה זה תלוי? אולי זה היה תלוי בתפיסה הראשונית של אותו בעל הבית. אם התפיסה היא חזקה, אז אם חוטפים לו, נו, צריך להחזיר. אבל אם התפיסה שלו הייתה לייטית, לא תפיסה רצינית, אז אם הוציאו, אז תשאיר איפה זה נמצא. מתחילים לנוגע. אחד מהשניים הביא ראייה ממשניות, מברייתות, מדברי אמוראים אחרים, הוכיח בצורה שלא ניתנת לערעור שהוא מצדק. שתקפו כהן, מוציאים מיד. השני שעומד מולו, ממלא את פי, לא יודע מה להגיד. לא יודע מה לענות, אין לו מה להגיד. הוא מוקסם מההוכחות, מהמשנה ומהברייתא, והכל מושלם. כאילו האחד כפה את השני, הוא לא כפה אותו במשמעות כמו שאנחנו רגילים להגיד. הוא כאילו הראה לו בצורה כזאת שאין אפשרות אחרת, אין הסבר אחר. הוא כאילו דחק אותו לפינה, הוא לא יכול להסביר אחרת. אמרו בחסידות, זו הכפייה של ההקגי. הקדוש ברוך הוא במעמד הר סיני הראה לנו את האהבה הגדולה שלו, את התורה הגדולה שלו אלינו, עד כדי שאנחנו לא יכולנו לסרב לו. רציתי להגיד שמה שהביא את עם ישראל לנעשה ונשמע זה הכפיית ההרכגיגית. זה שהקדוש ברוך הוא כפה עלינו ההרכגיגית והראה לנו את האהבה הגדולה שלו אלינו ואת התורה הגדולה שלו, אנחנו לא יכולנו להגיד אחרת. מה יש להגיד? נעשה ונשמע. הגמרא אומרת שבפורים הייתה קבלה מיוחדת, היה מהפך. אולי זה גם יסביר למה ברמב"ם כתוב שלעתיד לבוא כל המועדים מתבטלים, אבל פורים יישאר לעד. מה עם חנוכה? שכחו את חנוכה? מה מיוחד בפורים? רואים שפורים יש בו משהו עמוק שהוא לא יתבטל גם בעידן של משיח, עידן של גאולה, במצב האידיאלי, פורים יהיה. מה מיוחד בפורים? טוב, זה מה שאומרים ללמוד על פורים. אבל בגמרא כתוב שבפורים עם ישראל קיבל את התורה מאהבה, מרצון. קידום בזוהר מובן על אותו אדם שהייתה לו תרנגולת. הוא היה מתכבד ומתעדר בתרנגולת המיוחדת שלו, והיה שם אותה לרעבה. כל מי שהיה עובר היה מתפעל, עד שפעם אחת התרנגולת הזו השתפלה לה בתוך עפר כל היופי שלה, כל הסיב, כל הבוהק שלה נעלם לה. הבעל הבית מנסה יום יום לנקות אותה, להחזיר אותה למצבה בראשיתי. אבל, לא, זה לא זה.
יום אחד, קמה תרנגולת ונתנה ניעור, איך אומרים בחבר'ה? ניעור של החיים. כל הלכלוכים שהיו בשיפולים שלה נעלמו. אז אנחנו רואים, טובה מרדות אחת בליבו של אדם יותר מאלף מלכויות. שיש התעוררות מתוכנו, מעצמנו, היא שווה לאין ארוך מדברים שבאים מבחוץ, מבאים שבאים בדרך של הכרח. אז פורים יש בו את הסגולה שלנו להתחיל מלמטה, לא מלמעלה. אנחנו עומדים בפורים וצועקים, אנחנו רוצים את הקדוש ברוך הוא, אנחנו רוצים את התורה. זה מתחיל מלמטה, וזה השלמה של מעמד הר סיני, וזה המיוחדות שיש בפורים, זה האור שיש בפורים. זה מתחיל מאיתנו הדור קיבלוה בימי אחשוורוש. פורים שמח.